שלום לכולם, כאן צלם ים בשידור היומי, ה-19 ביולי 2009, יום ראשון של השבוע, שעת צהריים בחוף גוטה. מזג האוויר ללא שינוי ניכר בטמפרטורות, חם ויבש מהרגיל, גובה פני הים שטוח והרוח מערבית, הצפון מערבית, 12 קשרים. תנאי מזג האוויר יישארו זהים למשך כל ימות השבוע, בימים שני ושלישי ללא שינוי ניכר, רביעי דומה, ובחמישי הכבדה נוספת בעומס החום. למרות כל זאת, ייתכנו זרמים נמוכים מאוד בין הימים שלישי לרביעי. כדאי לשוב ולהתעדכן. המשך יום טוב לכולם. להתראות.